אלן, מה שומכם? שמי אלי רינגר, וכמו שהציגו אותי, אני קו-פאונדר במודל זי. אני לא רוצה לדבר על מודל זי, אני חושב שאנחנו נבין טוב דרך ההצצה שאני אתן לכם קצת מי זאת מודל זי. אבל אני רוצה לבלות איתכם יחד החצי שעה הקרובה, ולקחת אתכם למקום אחר לחלוטין מההרצאה שלפניי, דווקא סוג של קונטרסט מוחלט, במקום דיפ דייב לעלות ישר למעלה, כזה לשאוף אוויר. ואני רוצה להראות לכם הצצה מהעולם שלנו, של ביזנס ארכיטקט, מה זה בכלל אומר, במה אנחנו נוגעים, ולמה אנחנו יכולים להשפיע הרבה יותר על כל העולם הזה של צמיחה, ושל מנועי צמיחה, וכל מה שקשור לזה. אז רגע לפני שאני מתחיל, אני רוצה רגע לשאול בהרמת יד, בסדר? מי כאן מהאנשים מזהה את עצמו בתור קשור לביזנס? שירים יד. אוקיי. מי רואה את עצמו בתור מורד באופי? אוקיי. מי מהאנשים רוצה להיות מורד בביזנס? מעולה. מה זה אומר? זה אומר שאלה שהרימו בסוף את היד, אתם כנראה בין האנשים שיהיו אחראים על מנועי צמיחה בחברות שלכם. בסדר? בדרך כזאת או אחרת. לגבי כל שאר האנשים, sit back, relax, אני חושב שזה הולך להיות מעניין, ואולי יתגלו בעצמכם משהו שלא היה שם קודם. בואו נתחיל. למה בכלל DevOps? אחד הדברים שאני, מה זה גרוע בו, זה ז'רגונים. למה בכלל DevOps? למה אנשים בכלל מחפשים להתעסק עם מתודולוגיות חדשות בתחום של פיתוח, כזה או אחר, פיתוח שיוצא החוצה, לונצ'ינג? למה? למה? תנו לי איזו סיבה אחת. מישהו שיהיה אמיץ להגיד סיבה אחת אסטרטגית טובה. כל רם. Faster time to market and quality. מעולה. ועכשיו מה הייתי צריך לשאול? למה faster time to market? נכון? מעולה. אז אם אנחנו באזור חיוג הזה, בואו אני רוצה להראות לכם עולם אחר לחלוטין ממה שאתם בדרך כלל מכירים. כי הסיבה העיקרית שאנחנו בעצם שואלים את עצמנו, לא תאמנו בינינו, נכון? זה שהסיבה שאנשים בכלל היום מסתכלים על עצמם מחדש, חברות, סטארט-אפים, זה כי מישהו שואל את עצמו איך אני צומח ונהיה רלוונטי. אתם מסכימים בגדול? בגדול. אבל אני רוצה להראות לכם שני אזורים שהם מה זה לא מטופלים טוב, ואנחנו נוגעים בהם כל הזמן, אבל הקשר ביניהם לא קורה. אחד, זה שפעם בכמה שנים, הפריסקופ עולה. אם אתם חלק מחברה מבוססת, אתם יודעים את זה. ההנהלה מתכנסת, המסיבה תה האסטרטגית הזאת קורית, בדרך כלל יש איזה כמה אנשים שמוזמנים אליה באופן קבוע, ובעצם הסיפור הזה אומר, זה שהסיפור הזה של חיפוש אחרי אסטרטגיה, הוא שאלה גדולה שהארגון שואל את עצמו. והשאלה הגדולה שהארגון שואל את עצמו, זה מי יכול לעזור לי בעצם לשאול את עצמי שאלות שקשורות למודל העסקי שלי. ואחד הדברים שאנחנו רואים בתהליכים האלה, כשאנחנו עובדים עם לקוחות שלנו, אנחנו רואים תהליך אחד של תכנון אסטרטגי, strategic planning. ואחת הבעיות הכי גדולות שאנחנו רואים זה תכנון ויישום. כאילו זה הפרדה מלאכותית כזאת, ששנים חיים איתה והכל בסדר איתה, ואני רוצה לתת לכם סוג של תובנה על הדבר הזה אחר לחלוטין. חברים וחברות, אסטרטגיה זה לא יותר מאשר השערה שצריכה לעבור שינויים ותיקופים בשטח. אסטרטגיה. עזבו מוצר, עזבו קוד. אסטרטגיה. אף אחד לא יודע לנבא 5 שנים קדימה. אז הסיפור הזה של בעצם לקחת ולמלא את הזמן ולהתעסק בתהליכים מסורבלים, זה סיפור אחד. אבל הסיפור השני, שהוא לא פחות מעניין, זה הסיפור הזה שבו אנחנו מתפתים. ואחד הלקוחות שלנו שהוא חברת תוכנה מאוד מאוד גדולה, שמעסיקה אלפי אנשים ב-R&D, קרא לזה שלשול. הוא אמר, אנחנו משלשלים מוצרים ושירותים שאתה לא תאמין. פשוט מדהים. אנחנו מתים על להשיק. זה עושה לנו את זה. אנחנו פשוט אוהבים להשיק. והסיפור הכי גדול של מה שאני מספר לכם היום, זה שבעצם רמת הסיכון בתהליך כזה של תכנון אסטרטגי, שכל מה שצריך לעשות זה רק ליישם. ברור, אנחנו הרי כולנו יודעים את המציאות שתהיה בעוד שנה או שנתיים, ואם זה היה נכון, BCG ומקינזי לא היו עושים כסף מייעוץ, הם היו עושים כסף מלהשקיע במניות של החברות שמייעצים להם, נכון? אבל בעצם בפועל מה שאנחנו רואים זה ששני המקומות האלה פשוט לא נפגשים.
והסיבה שהם לא נפגשים, זה אומר שאנחנו לא מצליחים לייצר מנועי צמיחה אמיתיים. ואני רוצה לתת לכם היום טעימה על מה זה אומר למלא את החלל הזה. והחלל הזה לא יכול להתמלא אם אנחנו לא נבין איך לעצב מודלים עסקיים, איך לגעת בהם, איך לתקף אותם, ואיך להפוך אותם לחלק מהחיים שלנו, אם אתם רוצים להשפיע על החברות שלכם באופן אסטרטגי. והדרך שאני רוצה להראות לכם היא טיפה שונה. מה שאתם רואים כאן זה הסוויט ספוט של ביזנס מודל אינוביישן, של מודלים עסקיים בכלל. שום מודל עסקי בעולם לא יכול להצליח, אלא אם כן הוא desirable, זה אומר שהוא פותר בעיות רלוונטיות, הוא feasible, זה אומר שהוא ישים, והוא viable. זה שווה לי בכלל ללכת לשם. מודלים עסקיים שהם סופר נהדרים בלפתור בעיות של לקוחות, אבל הם לא viable לחברה שלי, זה פילנטרופיה. מודלים עסקיים שהם, יאללה בוא נבנה כי אפשר, זה החטא הכי גדול, פחות או יותר. בסדר, אנחנו עושים לשם לעשות. ומודלים עסקיים שמבוססים על הכדאיות שלנו, זה פשוט איזו הזיה אחת שאנחנו שוקעים בה ומספרים לעצמנו סיפורים. והדרך שאני רוצה לדבר עליה היום אומרת שאג'יליות היא לא רק באקסקיושן. כי הסיפור הגדול שלנו זה שאם אנחנו לא נבין איך לבנות, לעצב מודלים עסקיים סביב מוצרים ושירותים, סביב הצעות ערך, הסיכוי שלנו בעצם הרבה יותר גדול להגיע לסיטואציה שבה אנחנו לא מביאים אותה במהלך שח, אלא המוצר שלך לא טוב, הקוד שלך לא טוב, הביצוע שלכם לא משהו, בוא נחליף את האנשים, יהיה בסדר, בוא נחליף את השירות, יהיה טוב, ממש לא. אנחנו מדברים על פיצוח ברמה הרבה יותר גדולה מזה. ואני רוצה לתת לכם היום נגיעה עם תרגיל קטן שאנחנו נעשה כולנו כאן בחדר, על מה זה אומר להבין מודלים עסקיים. אבל לפני הכל, תקראו רגע את המשפט הבא, כי הוא לדעתי המפתח לכל מה שאנחנו מדברים עליו. כמה מכם שמעו על האיש הזה? וואו, באמת? אוקיי. כמה שמעו על אריק ריס? לין סטארט-אפ, מישהו שמע? וואו. וואלה, זה עוד לא הגיע לארץ כמו שצריך. סטיב בלנק, חברים, הוא אבי הלין סטארט-אפ. הלין סטארט-אפ היא תפיסת עולם שהופכת את כל מה שאנחנו יודעים על אסטרטגיה והמימוש שלה. לא פחות מזה. זה לא על תוכנה, זה לא על ביצוע, זה לא על יישום, זה לא על מוצרים ושירותים. זה לא פחות מאשר אסטרטגיה. ואחת הבעיות הכי גדולות שלנו זה שרוב האנשים כאן בחדר לא הגיעו לגעת במילה אסטרטגיה אפילו, כי הטייטל שלהם לא מאפשר את זה. אני אראה לכם היום איך האקסס הזה הוא דמוקרטי לחלוטין לכולכם. אז בואו נסכים על דבר אחד. הציור הבא ממש מתאר את המצב שלנו. בצד ימין אנחנו רואים את החיים בקורפורט, בחברה מבוססת. קו אחד רצוף. אקסקיושן מההתחלה ועד הסוף. כלומר, רוב הזמן עסוקים באיך, כמה, מתי. הצד השמאלי זה הצד שמאפיין בדיוק את הסיפור של סטארט-אפים. חיפוש, אי-וודאות אחת גדולה, נקודה. החיים בקשקוש. כמה מכם ברמת יד חושבים שהחברה שלהם מתחילה או כבר נמצאת בקשקוש ולא בקו מוחלט? שירימו יד. בלי לפחד. מעולה. אולי אחרים לא מודים בזה. אבל אתה לא יכול להיות על הקו הזה לאורך זמן בעולם שאנחנו חיים בו. איך אני יודע את זה? א', יש לנו לקוחות שכל הזמן קוראים לזה, קוראים לנו לעזרה, אבל אנחנו רואים מה קורה לפורצ'ן 500. הוא כל הזמן מתחלף. זה אומר שאתה לא יכול לחיות בקו הזה. והסיפור הזה של מיינדסט, של קשקוש, זה לא כלים של ניהול, זה כלים של יזמות. ומי מכם שמגדיר את עצמו בתור בן אדם שהוא יזמי, לא אמרתי יזם, יזמי, אז חברים, אני אראה לכם קצת איך אנחנו עובדים בעולם הקשקוש, כי זה העולם של מודל Z. ובעולם הזה יש כלים אחרים לגמרי מביזנס פלנס, כאלה מייגעות וארוכות. אני עשיתי 15 כאלה בחיים שלי, לא נהניתי פעם אחת. והכלים החדשים האלה הם בעצם כלים ויזואליים שכל המטרה שלהם זה לעבוד עם העונה הימנית שלנו, לנקות את כל הרעשים ולהתמקד רק על מה שחשוב. אז אנחנו מדברים
על ערכה, שאנחנו בשנה האחרונה ראינו שגם בעולם וגם בארץ משתמשים בה יותר ויותר מנהלים יזמים שרוצים לפצח אתגרים עסקיים. בין אם זה קשור למוצר שלהם, אם אתה Product Manager, אם אתה PMM, אם אתה VP R&D, גם זה קורה, אם אתה CIO, אם אתה VP Strategy, אם אתה VP Business Development, אם אתה CEO כמובן. והסיפור הזה של שלושת הכלים האלה, שאפרופו אנחנו נעמיד אותם לרשותכם, ומי מכם שירצה לקבל אותם מוזמן לגשת ל-Agile Sparks, שהם שותפים שלנו, של Model Z, לדוכן שלהם ולהירשם, אני ארצה לגעת באחד מהם אפילו יותר לעומק. והאחד הזה, זה קנבס המודל העסקי. כמה מכם שמעו על קנבס המודל העסקי? לא מספיק. מצוין, טוב מאוד מבחינתי. קנבס המודל העסקי זה כלי שבעצם מסדר לנו תמונה אחרת לגמרי, אבל רגע לפני שאני נוגע בה, בואו נעשה סדר על השפה שלנו. חברים וחברות, קחו לכם 30 שניות, קחו דף נייר, אל תציצו בסמארטפון, אל תתייעצו עם אף אחד, שקט מוחלט רק עם עצמכם, כולכם אנשים חכמים, תכתבו מה זה מודל עסקי. אוקיי, בואו נשמע אתכם. מה זה מודל עסקי? דברו איתי. מה זה, כאילו קהילה פתוחה או שכולם פה באיזה קורפורט צבאי? מה זה מודל עסקי? עוד פעם? תוכנית להרוויח כסף. עוד. עוד. איך? תוכנית ליצירת ערך. עוד. איך? למי אתה מייצר ערך? יפה. תשובה אחרונה. איך? חמשת הממים? מה זה חמשת הממים? מי, מה, מו? מעולה. מעולה. אז תבינו רגע מה היה לנו פה. מה שיש לנו בחדר פחות או יותר, וזה מה שיש לנו בחדרי ישיבות שעושים בהם דיונים עסקיים, זה שאם אנחנו לא נגדיר פעם אחת מה זה מודל עסקי, כולנו, באותה דרך, אין סיכוי שזה יהיה אג'ייל ברמה העסקית. זה יכול מאוד מאוד להיות אג'ייל ברמה הביצועית, אבל ברמה העסקית, ברבור אחד שלם. ואנחנו אוהבים לקרוא לתופעה הזאת בלה בלה בלה. זה אנשים חכמים, יושבים בחדר, אין להם שפה משותפת ומבלבלבים את עצמם לדעת. אני הולך להראות לכם את ההגדרה של מודל עסקי, יש פה שני אנשים שאמרו מילת מפתח, ולא סתם היא ההגדרה של מודלים עסקיים, זאת הגדרה בינלאומית, אתם יכולים להיכנס לוויקיפדיה תוך כדי ולבדוק אותי, אבל תכף תראו למה היא כל כך חשובה לנו. אז ההגדרה של מודל עסקי, זה בעצם הסיפור, האופן, הדרך שבו המוצר שלכם, הארגון שלכם, המחלקה שלכם, הפרויקט שלכם, המיזם שלכם, יוצר ערך, מעביר אותו ללקוח ומתרגם אותו להכנסות. אני אפילו לא אמרתי רווחים. מודל עסקי לא רווחי, יכול להיות, והוא מודל עסקי. אולי הוא לא ישרוד, אבל זה סיפור אחר. זאת אומרת, הבסיס למודל עסקי זה מה? ערך. מוצרים לא מעניינים, בהקשר הזה. שירותים לא מעניינים. אנשים, תהליכים, כל הדברים האלה, כולם נועדו לשרת דבר אחד. הסיבה שאתם יושבים על הכיסאות עכשיו, היא לא בגלל הרצאה. היא בגלל מה שאתם מקווים לקבל מהסיפור הזה, וזה הערך. ואת הדבר הזה אנחנו חייבים לפצח. ולפצח את זה, זאת המיומנות שאנחנו צריכים בשנים האלה, כי בלי זה ישבשו לנו את הצורה. אז קנבס המודל העסקי, שהוא הכלי שאחד הכלים שאנחנו במודל Z עובדים איתם, בעצם מספר על דף אחד את כל הסיפור הזה. תראו איך בדף אחד אפשר לספר את הסיפור של כל מודל עסקי בעולם. על דף אחד. מי זה לקוחות שלי? זה אומר מי זה האנשים או הארגונים שאני מייצר להם ערך. B2B, B2C. מה הצעת הערך שאני מייצר להם? זה אומר איך אני פותר בעיה, איך אני משכך כאב, איך אני מממש חלום. מה הערוץ שאני מעביר את הערך? זה אומר מה זה האמצעי הזה שאיתו אני מתקשר ומעביר ערך? בואו ניקח דוגמה, ידיעות אחרונות, עכשיו זה בכותרות, מה הערוץ של ידיעות אחרונות, או מה הערוצים של ידיעות אחרונות? מי? מי? העיתון עצמו, יפה, עיתון מודפס הוא ערוץ, מה עוד? אינטרנט, בואו נדייק, האינטרנט זה תשתית, ויינט, מעולה. כלומר, יש פה ערוץ אחד שהוא פיזי, ערוץ אחד שהוא דיגיטלי, ומה עם הכתב או העיתונאי? האם הוא ערוץ להעביר את הערך? או שכן או שלא, תלוי איך מסתכלים על זה.
אבל הסיפור הזה של השפה הפשוטה הזאת עוזר לנו להיפטר מהז'רגון, חברים. ערוץ השיווק, ערוץ הסוטר, בלה בלה בלה. ערוצים, ואז כל מה שמעניין אותי זה אם ערוץ הוא אפקטיבי בלהעביר ערך ולתקשר אותו. זרמי הכנסות, איך אנחנו גובים על ערך? יש 55 מודלים של הכנסות. אין לי מושג אם אתם חשופים אפילו לאופציות האלה. לחידה ונעילה, איך אנחנו לוכדים לקוחות ואיך אנחנו נועלים אותם, ולכמה זמן המנעולים האלה יחזיקו מעמד. מישהו יכול לתת לי דוגמה למנעול? מנוי, יפה. מנוי שמשולם מראש, אם כבר, זה חשוב. בסדר? זה מנעול. מנוי שמשולם כל חודש, לא בטוח שהוא מנעול. מה עם השעון הזה שיש לי על היד, של החברה הכי גדולה בעולם? זה מוצר? זה דרך אחת לקרוא לו. אבל דרך אחרת לקרוא לו זה מנעול. הדבר הזה נועד למטרה אחת בלבד. ל? לא לאפל. אפל זה גדול. לאייפון. זה נועד לוודא שאני לא נפרד מהחבר שלו שנמצא פה שני מטר. ואם אני נפרד מהחבר, מה קורה עם הדבר הזה? איזה ערך אני יכול להפיק ממנו? לדעת מה השעה פחות יותר, נכון? זהו, ושם זה נגמר. אוקיי? זאת אומרת, החשיבה האסטרטגית שלנו יכולה מהר מאוד להתרחב. ועכשיו אנחנו שואלים איזה משאבים ואיזה פעילויות ואיזה שותפי מפתח אנחנו צריכים כדי לייצר ערך. אם אני ידיעות אחרונות, מי זה שותף מפתח למשל? ושותף מפתח זה מישהו שבלעדיו אין מודל. זה לא סתם ספק. ביבי. יפה. זה רק מראה שהחשיבה היא חדה. מעולה. אני אעצור שם. בסדר, שלא נדרדר. מעולה. אז בואו רגע ניקח דוגמה עם הקנבס הזה ונדבר על שיבוש. בסדר? פעם בתי המלון, חופשה זה היה אותו דבר, נכון? אחד לאחד. היה ברור לגמרי. אמרת המלון, אמרת בתי חופשה. בתי חופשה. איך, מי שיבש את בתי המלון, חברים? Airbnb. כמה מכם התארחו ב-Airbnb? כמה מכם ערכו ב-Airbnb? אף אחד. בואו נסתכל רגע על Airbnb, כי זה מעניין. אני רוצה לשאול שאלה את כל האנשים המאוד טכנולוגיים כאן. איזה חדשנות טכנולוגית מפוארת, דיסרפטיבית, יש במודל העסקי של Airbnb? נו, נו, הבשורה הגדולה. זה חדשנות טכנולוגית שאין נכסים? זה חדשנות טכנולוגית? בדיוק ככה, אין להם חדשנות טכנולוגית. יש להם חדשנות מודל עסקי. זה בדיוק מה שיש להם. זה בדיוק אבל מה שיש להם, והם בעצם פיצחו חתיכת מודל עסקי. מודל עסקי שהשווי שלו הוא עשרות מיליארדי דולרים, מול מודל עסקי ששווה חצי ממנו, פחות או יותר, של רשת בתי מלון הגדולה בעולם, מריוט. בסדר? בעצם Airbnb פיצחו איך לקחת אנשים שמחפשים הצעת ערך שנקראת live there, ולא go there או stay there, ושאני אומר live there, אין פה אחד באולם שלא מדמיין את ההבדל בין של live there ומלון לא הולך ביחד. ובעצם אנשים שרוצים לחבק, ויצר בעצם מודל עסקי חכם. אנחנו נחזור ל-Airbnb עוד. אבל אני רוצה לקחת דוגמה אחת ולעשות אתכם תרגיל ולהראות לכם איך חדשנות עסקית יחד עם חדשנות מוצרית, לא לבד, יחד עם חדשנות מוצרית, עושה שיבוש בריבוע. ואני רוצה לקחת דוגמה שכולם מכירים. ועם מה זה כאילו ישנה והכל? אני תכף נראה עד כמה אתם מכירים. בואו נדבר על אפל. בואו נדבר על החברה הכי גדולה בעולם. אפל בשנת 98, מודל עסקי של יצרן חומרה. בסדר? לפטופים, מקים, הכל בסדר. בואו נסתכל רגע על המודל העסקי שלהם. לקוחות, אוהבי אפל, גיקים כמוני, בסדר? שהם אוהבים בברנד, מעולה, נעלו אותם עם הדבר הזה, מוכרים להם לפטופים, עושים מזה כסף, מייצרים אותם, יש מותג, נמכר דרך החנויות של אפל, זה הצ'אנל, הכל טוב ויפה, סבבה, אגוזים. בשנת 2001 אפל עושה שיפט קטן, בסדר? חלק מהאנשים אומרים, כן, היא מייצרת אייפוד, אבל האם זה הסיפור? אייטיונס. לא, זה לא הסיפור. הסיפור הוא שהאייפוד הוא לא מודל עסקי, האייפוד הוא מוצר. והמודל העסקי של אפל חושב על הרבה יותר מבלוק אחד בקנבס. זה דרך אגב
הסימון הזה צריך ליפול. לחשוב על יותר מבלוק אחד בקנבס, זה כבר חשיבה שמודלים עסקיים. ואפל בעצם מביאה ערוץ חדש שנקרא iTunes Store, ערוץ חדש, משאב מפתח חדש, שירים, וזרם הכנסות חדש לחלוטין. עד כדי כך זרם ההכנסות הזה מוצלח, בשנת 2012 נרשם הרקורד הבא. ומה שמעניין הוא לא בהכרח העובדה שהמספרים אליהם הפוכים, אלא ההפרש ביניהם. וזה סיפור ענק. אז עכשיו בואו נלך קדימה בזמן. בשנת 2007 אפל מוציאה אייפון מעולה. אנחנו הולכים לעשות תרגיל ביחד. בזוגות או בשלשות, מה שאתם בוחרים, קחו לכם דף נייר לבן וסרטטו לכם את הביזנס מודל קנבס. כל אחד יכול, תאמינו לי. תעשו את זה עכשיו רגע. הנה, ככה. אפילו בלי לכתוב את הכותרות. אתם כבר יודעים. גרם לי למנות את זה בזמן. סרטטו לכם את הקנבס. כן. פוסט... זה פשוט, לא מסובך. אוקיי. ועכשיו החידה. יש לכם 5 דקות עם טיימר לכתוב בבלוקים המתאימים, ואני אראה לכם את המודל העסקי הקודם, איך השתנה המודל העסקי של אפל, איך השתנה המודל העסקי של אפל בעקבות היציאה של האייפון. ואני מבטיח לכם, יהיה מעניין. בהצלחה. אוקיי. רבותיי, מי רוצה לחלוק עם כולנו, בכל רם, את התובנות האסטרטגיות שהוא פיצח כתוצאה מהתרגיל הזה בתובנה שלו על אפל? בסדר? מי רוצה? מה שמך? ניר? בכל רם. שומעים את ניר? יש מיקרופון בשביל ניר? קדימה. היי. מעולה. ניר, שתף אותנו. ראיתי שאתם עבדתם ברצינות. אוקיי. אז לגבי פרטנרס, אז הם התחילו שותפויות עם חברות סלולר. גם לגבי... מי עלה על זה? מעולה. אוקיי. שותפי מפתח, סלולר. טוב מאוד. כן, גם חברות תוכן מוכר יותר, אבל... אוקיי. לגבי key activities, אז הם התחילו גם ליצור אפליקציות. אהה. מי כתב את זה? אוקיי. כן. Distribution channels. אז יש להם גם דרך חנויות, שזה הפך להיות חוויית קנייה אחרת לגמרי. חנויות היו? כן, אבל לא חוויית קנייה כמו שיש היום. שזה... אוקיי. שזה לא להיכנס לקנות PC, אלא... אוקיי. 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 Website. App Store. מה ב-App Store? App Store. כמה? איפה? כ-channel. מי כתב App Store כ-channel? מעולה. יפה. כן? על גבי customers, מה שפתח להם, אז קודם הם פנו ללקוחות private customer, כאילו ישירות. כן. ועכשיו הם פונים ל-customers of customers. זאת אומרת, דרך חברות שהם all-sell ו-resell, הם פונים ללקוחות של חברות סלולר וחברות... אוקיי, מעולה, סבבה. אז זה פתח להם שוק יותר אחר. כן. וזה זהו, עוד תובנה אחת, כן. והכניס יותר אינקאם, עוד מקור לרווים. ויותר אינקאם, מעולה. קודם כל ברכות לניר, תנו לו איזה בחיות כפיים, מעולה. עלית על 30%, זה יפה, זה יפה. לא, לא, don't despair, הכל בסדר. יש משהו שהוא לא עלה עליו שבעיניכם הוא אסטרטגי, שמישהו רוצה לזרוק לי? כן. מפתחים עצמאים בפרטנרס. יופי. כן, עוד תובנות? קישוריות בין כל, חיבוריות בין כל מוצרי אפל, מעולה, כן? מה זאת אומרת? פרטנרס, קסטומרס, קסטומרס, פרטנרס, הוא אומר. כולם באותו מעגל. אומר, יובל. יפה. זהו, עד כאן תובנות? בואו נראה את התשובה. ככה. אז זו הייתה נגיעה הראשונה בעולם של מודלים עסקיים, ובואו נראה מה קרה לנו פה. נוסף האייפון.
אם יש אייפון, חייבים לדבר איתו גם. כן, שותפי מפתח חברות סלולריות. משאב מפתח. וואחד משאב מפתח. זה משאב מפתח האפסטור ששינה את העולם. זה לא סתם משאב מפתח. צ'אנלים שהפכו להיות בעצם גם שותפי מפתח. כלומר, מכירת האייפונים דרך חברות הסלולר. איפה זה היה? כלומר, החשיבה הזאת של אפל, שלוקחת מישהו בבלוק ואומרת, רק רגע, רק רגע, איך אני מנצלת אותו בעוד כמה בלוקים? וזה חוזר על עצמו גם במקום נוסף. והסיפור בין הגדולים מכולם, שני פלחי לקוחות שקשורים ותלויים אחד בשני, מחזיקי מכשירים ומפתחי יישומים או יישומונים, איך שתרצו לקרוא לזה, שתלויים אחד בשני, ופעילות מפתח מרכזית, כושר סטמפינג לאפליקציות, וזרם הכנסות אדיר, 30% transaction cut על כל מה שעובר באפ סטור. והסיפור הזה שאנחנו מספרים כאן, שהוא סיפור שלא סתם לא עולים עליו, למרות שיודעים הכל, הוא סיפור ענק. והסיפור של double-sided business models, זאת הנוסחה שכל המודלים העסקיים הגדולים בעולם עובדים לפיה, לא משנה באיזה תעשייה. לוקחים את לקוח א', מגישים אותו כארוחת בוקר ללקוח ב', לוקחים את לקוח ב' ומגישים אותו כארוחת בוקר ללקוח א', והצעות ערך צולבות. איזה עוד מודלים אתם מכירים שעובדים ככה? Airbnb, מי עוד? דרך אגב, אפרופו, כן, תכף נראה את הסיפור הזה. מי? אובר, מי עוד? אי-ביין, נכון. גוגל. גוגל לוקחת שאלות ומוכרת אותם לאנשים שמחפשים את השאלות האלה. תחשבו כמה זה פשוט. מה עם חברות כרטיסי אשראי? וכולי וכולי. כלומר, התפיסה הזאת של מודלים עסקיים, חברים, לא קשורה לתעשייה. היא קשורה ליכולת שלכם לראות אקרוס תעשיות. ואם יש לכם את המפתח הזה, יש לכם את המפתח לצמיחה. אני כבר מסיים. זה הסיפור הגדול בין מוצרים נפלאים, מדליית ארד, ערך גדול ללקוחות, סבבה, מדליית כסף, ערך ענק, והערך הענק הזה של אפל, זאת התוצאה שלו. זה פשוט משאיר את הלסת פעורה. תראו מה כתוב פה. 94% מכל הרווחים של תעשיית הסמארטפון בעולם, הולך לכיס אחד. אחד. כל שאר השחקנים רבים על 6%. זה אומר גאונות של מודלים עסקיים. וזה ההבדל הגדול בין חדשנות טכנולוגית מוצרית, שהיא לא מספיקה, אני מצטער, העולם מלא בבתי קרבות, קברות של חדשנות כזאת, ו-Airbnb, שאין לה שום חדשנות טכנולוגית, שמצליחה להכפיל את השווי שלה מעל רשת בתי המלון הגדולה בעולם. לסיום, הגשר המחבר, חברים, זה לא פיקציה, זה בידיים שלכם וזה אפשרי. זה אפשרי בדיוק כמו של לרוץ על הקשקוש הזה בין עיצוב של מודלים עסקיים ולא רק עיצוב של מוצרים ותיקוף של מודלים עסקיים. ובסוף בסוף, מסר אחד חשוב למיינדסט. אם אתם יודעים באג'ייל כבר היום שגרסה 1.0 של המוצר שלכם, אפילו בלי אג'ייל אתם יודעים את זה, וגרסה 6.0 של המוצר לא יראו אותו דבר, guess what, זה נכון גם במודלים עסקיים. אם היה לכם רעיון עסקי או חשבתם על תוכנית עסקית והתחלתם לפנפן אותה בזמן שאתם בקשקוש, ביג ניוז, אתם הולכים להתנגש כי אתם חושבים שאתם בקו. ואם גרסה 6 לא נראית כמו 1, אז יאללה כבר, בואו נרוץ לתוך הפיבוט. ומה שאנחנו עושים יחד עם Agile Sparks זה להריץ ארגונים שרוצים לפצח את החידות האלה לתוך פיבוטים. תודה רבה לכם ושיהיה לכם בהצלחה.